אסף. אני באה לבפנים. ביוטיוב. יאללה, בוא ניכנס. רותם, מה יש לך להגיד על היום הולדת שלך? איך היה? בת כמה את, רותם? אני בת 17 וחצי. ומה יש לך להגיד על זה שאת בת 17 וחצי? על זה שאת חושבת על בצר... מי זה לקחת את רועי ביום של היום הולדת? איך קוראים לו? איך קוראים לו לזה שרוצה לקחת את רועי? משה. יולג! דניאל? יולג. חזקה עלילך הזה. טוב. כן! אנחנו רשמנו את זה אצל אור ביטון ברשימות. רשמתי אותה ברשימה. טוב, לילך, בתור המאופסת. עושים את זה ביוטיוב, ברור. צריכו אותי, רוצה להביא אותי מהבית מחר? היא תאהב לראות את זה או לא? רותם, מה יש לך להגיד על דניאל יוגל? אחלה גבר. מה נכון? ברור, אפשר להתחיל לך בתל אביב. אני פשוט... אל תקבלי. תבוא לחוף גורד.